תסבול טיפה, תגיד שזה לא מושלם ותגרום לנו להיות מושלמים, נכון? אבל זה בדיוק מה שאלוהים עשה בבריאת העולם. מה הוא עשה? הוא בעצם לקח את המושלם. מה, אין בעיה. אני אצמצם את עצמי קצת, אני אעשה שכאילו יהיה עולם, כי כל הזמן והמקום הזה, אני בסופו של דבר, זה סוג של כאילו, כי זה כלום בצורת משהו, ועכשיו יהיה אין סוף דברים שיוכלו להיות מושלמים. מה פתאום שיהיה מושלם אחד, נכון? שיהיה הרבה מושלמים. אבל כדי שיהיה הרבה מושלמים, אתה צריך להגיד, אתה צריך לחשוב שיש משהו לא מושלם. שזה, תבינו את הקטע, זה בדיוק אותו דבר. גם מי שיבין את מה שאני מדבר עכשיו, כשאני אומר להיות אלוהים, אחת מהמשמעויות של המילה להיות אלוהים, הכוונה היא שאתה חווה ברמה האישית פה, אתה חווה את הדברים בדיוק כפי שחווים אותם מהפרספקטיבה הכללית. זאת אומרת, זה לא שאתה אומר, תראה, באופן יחסי אני מרגיש ככה, אבל אלוהים חושב אחרת. זאת אומרת שביום יום החוויה שלך היא מקבילה, כאילו אם היית אלוהים, מה היית מרגיש? אותו דבר נגיד אני מרגיש על דברים בפרופורציות שלי, אבל את אותו פרספקטיבה, את אותו שיקולים, את אותו קו חשיבה, את אותו תחושה, את אותו דבר. אבל איפה זה מתבטא? נגיד הראיתי פה. הדילמה היא בדיוק אותה דילמה, כי אלוהים נגיד מהצד שלפני הבריאה. באנלוגיה, אני לפני שאני מדבר איתך, נגיד. מה אלוהים לפני הבריאה אומר? אומר, הכל מושלם. למה לי לשנות? כל שינוי שאני אשנה יערוס. איפה מקבילה שזה אצלי? מה אני אומר? מה אתה רוצה לעשה? מה אתה מחפש בכלל? הכל מושלם, מה אתה רוצה בכלל? אין מה לרצות, מושלם. איך שזה לא לגוע? לא לגוע בשום דבר, לא לגוע. עכשיו, מה קורה אם אני אומר את זה לעצמי? אם אני הולך עם זה עד הסוף, אני גם כן נעלם. כי זה רלוונטי לכל הרצונות. אפילו בא לי לאכול, בשביל מה לאכול? אל תאכל ותמות. מה אתה מתעקש? לא, אני אוכל לאכול. עוד כמה שעות יהיה רעב עוד פעם, ובסוף בכל מקרה תמות. מה הסיפור? פעם אחת ותר על האוכל, שלושה ימים סיימת את הפרויקט. זהו, מה הלחץ לאכול כל כך הרבה? אל תאכל. מה הסיפור? אוקיי, עכשיו, ואם אתה הולך עם זה עד הסוף, אין שום חיסרון, אין שום תלונה, שיא השקט הנפשי, שיא הרוגע. כל כך טוב, כל כך טוב, שאתה אפילו לא יודע שזה טוב. אני מתגבר ברצינות. אבל למה רצון לאכול? מה אכפת לי מה רצון לאכול? שיסתדר. הוא יותר חזק לפעמים. שילך לאכול. לא קשור אליי. השאלה אם אתה נותן לו כוח או לא. מה רצון לאכול? עכשיו אתה מזדהה איתו או לא? אתה יכול להגיד לא מזדהה איתו. אתה יכול להגיד לא, אני עכשיו מרוכז בזה שאין צורך לאכול. אין צורך לאכול, אז לא צריך לאכול. מה אכפת לי שיהיה? רצון לאכול. מה אני חייב לאכול? לא חייב לאכול. עכשיו תתרכזו מה אמרתי. אמרתי, הדבר הזה הוא כל כך טוב, שאתה לא מרגיש יותר טוב מרוב שטוב לך. זה לא בסיסמה, זה באמת. כי אם אתה באמת הולך עם זה עד לקצה האחרון, אז בשנייה הראשונה אתה מרגיש הכי טוב שקיים במציאות. כי אתה מרגיש את שיא השחרור, שיא החופש, שיא ההרמוניה, כאילו אין לך שום חיסרון. אבל כשאתה נכנס לזה יותר מדי, אתה כבר לא יודע מה זה רע. אז איך יהיה לך טוב? וגם זה, ואין בזה בעיה, כן? זה לא שיש לך בעיה אם יש לך לא יודע מה זה רע. אני לא יודע מה זה רע, ולא יודע מה זה טוב, ולא אכפת לי מזה גם כן. כאילו לא חסר לי שאני לא יודע מה זה רע, ושאני לא יודע מה זה טוב. שהוא יעשה לעצמו רע ושיגלה מה זה טוב. אני לא יודע לא מה זה רע ולא מה זה טוב. לא צריך לא את הרע ולא את הטוב. אז מה הבעיה עם זה? אין בעיה עם זה, אבל תקשיבי מה קורה. עכשיו, תקשיבי מה קורה עכשיו. עכשיו, זה אותו פרספקטיבה. לפני בריאת העולם, אם, או אני לדוגמה, או את, בתת מודע שלך, התהליכים האלה מתרחשים בתת מודע של כל אחד ואחד. הבן אדם לפני שהוא עושה את הפעולה, בהקבלה לאלוהים לפני שהוא עושה בורא את העולם, הוא נמצא בנקודה מבט שאומר בתת מודע, רגע, מה זה ייתן לי? מה אני צריך לשנות? בסוף זה שווה ערך. לא חסר שום דבר, מה אני יודע, מה אני בטוח, מי אמר שזה טוב, מי אמר שזה רע, מה הסיפור? ואם אתה באמת אמיתי עם עצמך, הולך עד הסוף, אז בהתחלה, אם כבר, אוקיי, אז אם, עכשיו, אם אלוהים היה נשאר במוחלט, לא היה עולם, מצד שלנו הכל, כן? עכשיו, אם אני אשאר במוחלט, עכשיו, אם אני אעבור למוחלט, אז אני ארגיש טוב, כי קודם הייתי ברצונות, וואי, השתחררתי, לא רוצה שום דבר, הכל יש. ואם אתה עוד יותר תיכנס לזה, אתה תחזור באמת למצב, שכאילו לא היית קיים מעולם. שתבינו את מה שאני מדבר, בן אדם שהוא נכנס למצב הזה, הוא מגיע לחוויה, שכאילו הוא לא היה קיים מעולם.
זה לא שהוא כאילו במצב של היה קיים ותיקן. הוא חזר למצב שמבחינתו הוא לא היה קיים מעולם. אומרת, אין אפילו את הכאילו היית קיים וחזרת. מעולם לא הייתי קיים בכלל. הוא היה עכשיו אומר, אין לי הוויה עדיין. עכשיו, אלא מה? שמהצד הזה אין עולם. עכשיו, מה אתה אמרת לי? אתה אמרת לי, לא, לא, עדיף שתגיד שיש, עדיף שתשקר, שאני אשקר קצת, ושאני אגיד, תראי, זה מאוד גרוע שרע לו, הוא בדיכאון, זה מאוד גרוע. איך אנחנו יכולים לשאת את הכאב הנפשי שהוא בדיכאון, נכון? נגיד מישהו עכשיו פה סובל, בוסס, חולה. את אומרת, מה, לא תרחם עליו? אני אומר, מה לרחם עליו? זה אופציה, זה אופציה. מה הסיפור? מה העניין? אומרת לי, לא, תרחם עליו, תרחם עליו. אתה יכול לרחם עליו? זה לא נושא. אוקיי, נניח. אוקיי, עכשיו, אני יודע מה זה. אבל יש לך אפשרות למטה, להגיד, לא, תחיל את זה לעוד 3 שעות. תבדוק את האוטו, לא משנה. בכל מקרה תסתכלו. עכשיו, מה את אומרת לי? את אומרת לי, לא. תגיד, תראה, בן אדם רע, תזדהה איתו, תביא לו פתרון. תגרום גם לא לחשוב שהכל מושלם. נכון? אז אני אומר, לא, אבל זה מושלם שהוא לא חושב שזה מושלם. אז את אומרת לי, לא, תגרום לחשוב שזה מושלם. אז אני אומר, טוב, טוב. עכשיו, בגלל שאני חושב שהכל מושלם, לא בסדר, מה זה משנה? בוא נסכים איתה. בוא נגיד שלחשוב שזה לא מושלם, זה טוב. ובוא נגיד שזה שיגון. הרי מה אני מנסה להסביר לו בסוף? שמה שהמצב שלו עכשיו זה מושלם. אז מה אתה רוצה ממנו? כאילו, אני אומר, לא, לא, בוא, הוא בדיכאון. טוב, בוא ננסה להוציא אותו, וננסה להביא אותו למצב שעכשיו שכשהוא יהיה בדיכאון, שהוא לא ירצה לצאת ממנו. ושהוא אפילו יכעס על מי שירצה להוציא אותו מהדיכאון. כי בן אדם שהוא באושר, הוא בדיכאון, מישהו אומר לו, בוא נוציא אותך מהדיכאון, הוא כועס עליו, מה אתה מפריע לי? אני אומר, נהנה, מה אתה רוצה ממני עכשיו? אני, טוב לי מזה מהרע, מה אתה מפריע לי, מה אתה משנה לי? לפעמים, נגיד שמישהו אומר לי שירך ים טוב, או בהצלחה משהו, אני מרגיש רע. אתה אומר, מה אתה מרגיש? אתה עושה לי את החיים רעים? אני אמרתי שהכל טוב לי, מה אתה חייב לא שתצליח? ואני לא רוצה להצליח, אתה אומר, מה אני צריך לעשות? אני באתי כי בא לי, וזהו, לא תכננתי להצליח. לא, שתצליח. אתה שתצליח, אני לא רוצה להצליח. אל תגיע, אל תקלל אותי. זה מצחיק, שהדברים האלה מוכר לי, גם בראש שלי. כשאתה מברך מישהו, אתה בעצם אומר לו, תקשיב. אני לא, אוי ואבוי מה יקרה. מה, מי ביקש ממך? הוא פנה? אה? כן, מה? תהני. אני אבל לא רוצה, אני אהיה כל טוב לי באותו, נכון? נכון. עכשיו. אז מה עכשיו? עכשיו תקלטו את הקטע פה. עכשיו, בגלל שאני נגיד חושב שהכל מושלם, או במילים אחרות, בגלל שבתוך האחדות הראשונה יש כבר נפרדות, לכן אני אומר, טוב, זה גם מושלם, למה להתעקש? זה גם מושלם להגיד שזה לא מושלם, ולהביא אותו למצב שהוא יחשב שעשיתי לו נזק בזה שאמרתי לו שהוא לא מושלם. כי בתכלס בסופו של דבר, אני יכול לבוא לשים אותי, אני אגיד, רגע, מה אמרת לי שאני צריך להיות מושלם? אבל זה היה מושלם כבר שלא הייתי מושלם. למרות שאם הוא הבין שזה מושלם, הוא הבין שגם זה מושלם שגרמתי לו נזק. בכל מקרה, בין כך ובין כך ובין כך, עכשיו זה הופך לצד השני. אני אומר, אין בעיה, אני אצמצם את עצמי קצת, אני אגיד שזה, שכן צריך לשנות, שכן חשוב לחיות, שכן חשוב לאכול, שכן חשוב לעזור, שכן חשוב להתחשב, שכן חשוב. ועכשיו נוכל לגרום לכך שהרבה אנשים יהיה להם טוב. אז זאת אומרת, זה שיא הטוב. כאילו, עכשיו, למה זה גם שיא הטוב? למה זה שיא האופי? למה זה שיא הרחמנות? למה זה שיא הענווה? לא שיא הגאווה, למה זה שיא הענווה? אם הקיצון היה אגו, למה זה... אפשר להגיד שאני לדוגמה פועל או בגלל שיא האגו הגרוע, או בגלל שיא הענווה הטובה. אותו דבר על אלוהים. למה? מצד אחד, אני פועל מתוך האגו הקשה ביותר בעולם, מתוך השיגעון הכי גדול בעולם. למה? כי לא חסר לי שום דבר. ואף על פי כן אני מנסה לתקן. זה הבן אדם מטורף. יש לו רצון, בין אם זה טוב, בין אם זה לא טוב, בין אם זה מבחירתו, בין אם זה לא מבחירתו, יש לו רצון לבוא למשהו מושלם ולשנות אותו. זה מחלה רצינית, יש את זה לכולם, כן? אבל לפחות מודע לך. אז אפשר להגיד, אני פה מסיר אגו, אני עושה רק כי ככה אני רוצה, ואני עושה רע לעצמי. כי אני משקר לעצמי, אומר, זה טוב, זה רע, והולך לתקן. בשביל מה אתה הולך לתקן? מי ביקש אותך לתקן? מצד שני, גם אני פועל מתוך שיא הענווה, כי זה לא מביא לי שום תועלת. זה חסד חינם, זה מתנת חינם. ואני אומר, בוא תעזור לי. אני בא לעזור לו, נגיד.
לי זה לא נתן כלום. בשום צורה זה לא נתן לי שום דבר. בשום שלב. לא משנה מה הוא יעשה, מה הוא עשה, לא משנה אם זה יצליח, לא משנה אם זה יקשה, לא משנה שום דבר בעולם. אני לא יכול לקבל שום דבר. עכשיו, ברגע שאני לא יכול לקבל שום דבר. זאת אומרת שפעלתי מתוך שיאה ענבה. כי הוא עוד לפחות, נגיד לדוגמה, אתה הולך לאיזה מורה, אתה אומר לו, ומה עושה אותך שמח? שאני רואה שאתם שמחים, שאני רואה, נגיד שהצלחתי להציל בן אדם, זה עושה לי את משמעות החיים. אז אתה לא באמת כל כך נחמד, אתה בסך הכל מחפש אהבה, זה עושה לך נחמד שאתה עוזר לאנשים, לכן אתה עושה את זה. אבל אני הכי נחמד, למה הכי נחמד? כי זה לא נותן לי שום דבר. מבחינתי אם את מדוקאת, עושה את אותו דבר, אפילו אם אני מדוקאת, עושה את אותו דבר. אז מה זה נתן? שום דבר, זה שיא הנחמדות. כאילו, שיא הוויתור. שיא הוויתור. זה השפעה שמדברים עליהם. כן, זה לא נותן לך, זה נותן לך 0% תועלת, ואתה בכל זאת עושה. עכשיו, זה מהצד של האלוהים, אותו דבר. כי זה לא נותן לו כלום. נותן לו כלום, אין בעיה, למה רק אני אהיה קיים, רק אני אהיה בשלמות, אין בעיה, בוא נעשה אין סוף שכל החלקים בשם. עכשיו, אלא מה? שלא יהיה שאתה מחיה את החלקים, אתה בעצם, עכשיו, צמצמת אותם. ברגע שאני בא למישהו ואומר לו, תקשיב, יש שלמות, תנסה להגיע אליה, בעצם עשיתי לו רע, מהיבט מסוים. מהיבט מסוים עשיתי לו חסד. הנה, גיליתי לו, כי זה הוא רצה. זה לא שבאתי, לא באתי לקיר, אמרתי לו, קיר, תהיה בשלמות. הבן אדם, אמר שיש לו איזה בעיה, אמרנו לו, אתה יודע, בוא נספר לך, תסתכל פנימה, תראה שאתה רוצה את השלמות. תסתכל עוד יותר פנימה, לא תראה שאתה רוצה שום דבר. עכשיו, ברגע שאמר, ברגע שהסכמתי איתו טיפה על החיסרון, אז יצרתי לו בעיה, אגב, אפשר להגיד שזה גם שיא האכזריות. אני נגיד, הבן אדם הכי אכזרי בעולם, למה הכי אכזרי בעולם? כי אני לוקח בן אדם, ואני מראה לו מה הוא באמת רוצה. שזה הדבר שאי אפשר להשיג אותו, כל הזמן שהוא קיים, זה שיא האכזריות. הוא אומר, קודם הדחקתי, עכשיו אני מודע לעצמי. מצד שני, זה שיא הרחמנות. למה זה שיא הרחמנות? כי קודם הדחקת, עכשיו אתה מודע לעצמך, עכשיו אתה פחות יכול לפתור את זה. יש את שני הצדדים. אפשר לפתור את זה. למה לא? אפשר לפתור את זה. אמרתי ש... אם אתה מבין את עצמך, פתר לך את זה. כן, לא, אמרתי כל זמן שהוא קיים. אבל אמרתי צמצמתי, אמרתי אי אפשר לפתור את זה כל זמן שהוא קיים. אבל הוא יכול להתחבר ללא קיים, אבל להיות בשלמות. אם בן אדם היה מבין שהוא בוחר לצמצם את עצמו, זה עצמו פתר את הבעיה. כל מה שאני בא להגיד, בוא, זה מה שבאתי להגיד, שכשאני אומר להיות אלוהים, הכוונה היא לחוות את הדברים כפי מה שהם. מה זאת אומרת כפי מה שהם? שאתה לא חווה חצי. זה לא שאני חצי חצי. כאילו, כשאתה כועס, אתה באמת כועס. עכשיו, עוד פעם, זה לא שאתה כועס על השוכן. אבל כשאתה באמת כועס, אתה באמת כועס. כאילו, אין כעס גדול מזה. כאילו, בקטלוג, 100% כעס. כאילו, כשאתה כועס, זה על ה-100%. זה לא על ה-50%. זה כאילו כעס כל כך גדול, כי אתה רואה את כל הרוע. אתה אומר, רגע, מה קורה לי בכלל? למה אני צריך להמלל את עצמי מלכתחילה ולהגיד שיש רצונות? מה קורה לי בכלל? איזה אכזריות זאת? כלפי עצמי, כלפי העולם. זה לא מאה, זה כמעט מאה. לא, כשאתה מגיע למאה, אז אתה אומר, זה כל כך רע, לא רוצה לרצות שום דבר.